שלום, היום אני אלמד אתכם איך ליצור שרת משלכם בסאמפ. כמו שאתם יודעים, סאמפ זה סן אנדרס מולטיפלייר. אוקיי. מי שיודע קצת C++ זה יהיה לו מאוד קל, ומי שיודע תכנות זה גם יהיה לו קל. בעצם סאמפ, השרת עצמו עובד על דברים שדי בנויים, אבל הוא עדיין סביבת עבודה מאוד נוחה ואפשר לעשות איתו המון דברים. אוקיי. אוקיי, מי שמשחק בדרך כלל בשרתים יודע פה מורידים את כל הקליינטים שמתקינים כדי שיהיה לך סאמפ עם ה-GTA. זה שרת של לינוקס, לא יודע איך אומרים את זה, אבל אני אוריד את השרת של ווינדוס, כי כמו שאתם רואים יש לי פה ווינדוס 7. זה ממש לא שוקל כלום כמעט, אז מי שחושש ממקום, הנה מגה.82. נחלץ. טוב, זו התיקייה של הסאמפ, שכשנריץ פה את כל הקבצים והכל יהיה סאמפ. מי שקונה שרת פרטי וזה, אז בעצם כל הקבצים שיהיו פה הוא יעביר. אבל בואו נתחיל, אני מאמין שאתם די תתחילו משרת ביתי, אז אני אסביר כרגע על שרת ביתי. אוקיי, דבר ראשון, הקבצים. יש לנו כאן את הפילטר סקריפט, שזה כל התוספות, כמו אם יש לי מערכת בנקים או מערכת או קניית מכוניות, או קיצר, הבנתם. מערכת נכסים והכל. K-Mod, זה בעצם המודים שאנחנו נתכנת את הקודים הראשיים שירוצו, כמו Deathmatch או Hardcore או Roleplay. על שני אלו אני אסביר אחר כך. זה פאונו, התוכנה שאנחנו לומדים לעבוד איתה. פלאגינס, אני אגע בזה בווידאוים יותר מאוחרים, וזה אם ניגע אז אולי מאוחר יותר. אוקיי, פה יש לי את הקובץ רישיון של הסאמפ. מי שרוצה מוזמן לקרוא אותו, אני כבר קראתי. את זה נעזוב. אוקיי, הסאמפ סרבר. בעצם השרת. הבעיה היא שאם אני אריץ אותו, הוא לא עובד. סרבר רידמי. אוקיי, את זה אני אסביר. בעצם כל מה שכתוב פה אני אסביר לכם. הנה, תראו. error. Your password must be changed. הסיסמה שלך צריכה להשתנות. אם יש לכם באגים אחרים וזה שזה לא רץ, כדי לפתוח את הקובץ ולראות מה קרה. אוקיי. כדי לשנות את כל ההגדרות של הסאמפ, בעצם אני אפתח את זה, את הסרבר.cfg. אני יכול לפתוח את זה ישירות כי הגדרתי אותו, אבל מי שלא הגדיר את זה, סביר להניח שהוא לא יצליח לפתוח, אז הולכים קליק ימני אחרון, מאפיינים מה שמופיע לכם, ומשנים את זה לנוטפד. במקרה שלי אני אפילו אעדיף נוטפד פלוס פלוס. אגב, תוכנה שמומלץ להוריד, אני אסביר איך אפשר לשלב את הפאון
לזה. אוקיי, עכשיו יש לנו את השורות האלו, אני אסביר מה כל אחד מהם עושה. זה לא חשוב, זה סתם מדפיס משהו. לן מוד, בעצם אם השרת יעבוד מקומי או לא. 0 זה לא, 1 זה יעבוד מקומי. זה לא משנה אם אלה את השרת שלי כרגע אני אגדיר מקומי, כי לא פתחתי פורטים ודברים כאלו שיהפכו אותו לשרת עולמי שאני אסביר בווידאוים אחר כך. אוקיי, זה בעצם מה שנתן לנו את הבאג מקודם, ה-Recon Password. זה בעצם הסיסמה שבעזרתה נתחבר בתור אדמינים. נקרא לה כרגע טסט. מי שרוצה יכול לשם יותר מסובך. מקסימום שחקנים בשרת נעשה כרגע 500, זה לא משנה. הפורט, זה תלוי במה שאתם פותחים ומה פנוי לכם. אני סתם קבעתי, נעשה את מה שמוגדר כבר, 7777. שם השרת, נקרא לו קומפדרה. באלו אני לא אגע כרגע, כי זה בעצם הגיים מוד שרצים והפילטר סקריפט. בשני אלו לא צריך לגעת. האתר נקרא לו נגיד comtra.net. באלו אני לא אגע. זהו. עכשיו אני אשמור. והשרת פועל. כרגע אם אני אשחק בשרת, אני אשים ננמיך. אם אני אשחק בשרת זה יהיה בעצם המודים והמשחק שסמפה עולמי בנה, בתור דוגמה. נפתח, הנה זה השרת שלי. אני אסביר לכם איך מוסיפים אותו לשם אחר כך. בואו נראה קודם מה יש לנו פה. אוקיי, אני יכול לבחור את העיר. נעשה כרגע לוס סנטוס. דמות. נבחר את ריידר. וזה השרת שיש לי בינתיים. אם התקנתם הכל נכון והכל, אמור לצאת לכם גם. שרת כזה. שאין בו עדיין כלום, אפילו פקודות. סלשל, נראה לי אפילו אין בו. לא, אין בו. אבל אם עכשיו אני רוצה להתחבר בתור הרקון, לוגין, טסט. אני עכשיו האדמין, אני יכול לשנות נגיד את הגרביטציה, רקון, גרביטי, 0.2, קרץ. וזהו, בינתיים יש לנו שרת ואנחנו נלמד לערוך אותו מהסרטון הבא.